את איציק וייסמן הכרתי כאשר שנינו עבדנו במרכז למחקר גרעיני בנחל סורק. לאחר נתק של שנים מספר, כאשר כל אחד הלך לכיוון שלו, נוצר קשר מחודש בעקבות סרט ששלחתי לגמלאי המרכז. בתגובה הוא שלח לי מצגת שלו ואמר לי שהוא הפך לאמן. עניין אותי מאוד, אז הלכתי לראות איך מדען הפך לאמן. אני הגעתי לדבר הזה שוב דרך הטכנולוגיה, דרך התוכנה. גם יש בזה אגב המון המון אלגוריתמים, המון מתמטיקה, שדברים שאני מאוד אוהב. מישהו אמר פעם שהמהנדסים הם אנשים מאוד מאוד לא פרקטיים, הם נמשכים לקשיים. וזה מאוד נכון עליי גם כן. כן, איפה שאני רואה קושי, אני נמשך לשם. וזאת התוצאה. ועכשיו, תוך כדי הדבר הזה, גם התחלתי, גיליתי את האומנות, כי בשביל לעשות תמונה כזאת, נכון, צריך לדעת את כל הטכנולוגיה, כל התוכנה וכל המתמטיקה וכל ה... גם טכנולוגיה שפה, זאת אומרת, איך לעשות את הלמינציה המדויקת ולהדפיס והכל. אבל צריך גם את התוכן, את הדבר הזה. אני קורא לזה פסל וירטואלי. זה פסל וירטואלי. זה למעשה פסל, אבל הוא לא עשוי מחומר, הוא מספרים, הוא קובץ נומרי במחשב. כמו שיש תמונות דיגיטליות, זה פסל דיגיטלי. ואז כשהתחלתי עם זה, היה קשה להשיג תכנים, תכנים מהסוג הזה. היום כבר אפשר. היום אתה יכול לקנות, לא ביוקר, תכנים דיגיטליים, פסלים דיגיטליים. אבל אז לא היה, ואז התחלתי לעשות בעצמי. התחלתי עם דברים פשוטים, עד שעברתי לאט לאט לדברים מסובכים, וזה משך אותי ונשאפתי לתוך זה. האמנות הזאת נקראת, זה ז'אנר שנקרא אמנות פרקטלית, פרקטל ארט. בישראל, אני פגשתי באחת התערוכות עוד אומנית אחת שעבדה עם הז'אנר הזה, אבל גם בקטנה, זאת אומרת, השתמשה בזה בתור קישוטים לתמונות, לא ממש כל התמונה שזה הפרקטל ארט. אז בישראל כמעט, אני חושב, זה לא ידוע הז'אנר הזה, אבל בעולם יש קהילה די פעילה של אומנים שעובדת בדבר הזה, יש פורומים, יש קבוצות פייסבוק, וכמובן יש תוכנות. זה מיוצר עם תוכנות שהן מיועדות רק לז'אנר הזה. למעשה, התוכנות האלה זה מבוססות על כל מיני נוסחות מתמטיות, והתוכנה עושה איזה מין מישמש כזה, איזה מין תערובת של מספר נוסחות, ו... על ידי איתרציות מסוימות, בונה מהם גופים מורכבים, יכולים לבנות גופים מורכבים ביותר. זה בעצם בנוי מנוסחה מתמטית, הגוף, הגיאומטריה שלו, אבל הטקסטורה לא. הטקסטורה למעשה, אתה יכול לחשוב, זה כאילו הצביעה שצובעים את הגוף. הגוף שהתוכנה מוציאה הוא גוף לבן, הוא כמו שמדפיסים בתלת מימד, הוא גוף ללא צבע, ללא טקסטורה. Okay. קודם כל יש טקסטורה שצובעים, זה דבר אחד, ודבר שני, יש תאורות. אני מוסיף לזה תאורות. כל תמונה שלי, כזאת של פרקטלים, יש בה כמו 10 מקורות תאורה. יש תאורות מסוגים שונים. תהליך שאני קורא לזה פיסול וירטואלי. זה ז'אנר אחר באומנות. התמונה הזאת מייצגת ז'אנר אחר שנקראת אומנות גיאומטרית. זה סוג של אומנות מאוד נפוץ שבעצם הוא מראה כל מיני צורות גיאומטריות בשילובים שונים, בתאורות שונות, בטקסטורות שונות. יש הרבה אומנים שפעילים בתחום הזה, ואולי האומן המוביל זה אומן בשם וסרלי, שהוא בעצם היה חלוץ אולי בתחום הזה, ויש לו הרבה אנשים שהלכו אחריו והמשיכו את האומנות הזאת. וזאת אחת הדוגמאות, זה פשוט כדור על משטח שהוא משהו דמוי שיש. פיגורטיב ארט, אפשר להסתכל על זה כאילו זה ההפך מאמנות מופשטת. זאת אמנות שמראה עצמים אמיתיים. המצמים שקיימים, או העתקים שלהם, קיימים בעולם האמיתי. וכמובן זה כולל גם את כל התמונות של בעלי חיים, של צמחים ושל בני אדם. שתי התמונות האלה הן בהחלט שייכות לז'אנר של הפיגורטיב ארט, ואולי התמונה הזאת אולי מתת ג'אנר של הפורטרטים. זאת במידה מסוימת גם כן תת ג'אנר של פורטרט. גם פורטרטים של בני אדם זה ז'אנר בתוך פיגורטיב ארט. שתי התמונות האלה הן שונות. זאת תמונה שעשויה לגמרי דיגיטלית. זאת, האישה הזאת היא לא אישה אמיתית, זאת אישה שיצרתי במחשב. זאת לעומת זאת, זה למעשה נוצר מצילום. צילום של דוגמנית אמיתית.
צילום שעבר סדרה של עיבודים, וגם עשה עבר המרה לתלת מימד. ומה שאנחנו רואים פה זה תמונה בתלת מימד. זאת היא תמונה של כוכבת הקולנוע ברג'יט ברדו משנת 67, שצולמה על ידי צלם פפרצי בשם ריי בליסריו. היה איזו אנקדוטה, היא הייתה בלונדון באותה תקופה, והוא היה מעריץ גדול שלה. והוא אומרים ככה כאילו שהוא חטף אותה מתוך הפמליה שלה לכמה שעות. הוא לקח אותה על הדירה, ושם צילם מספר תמונות של ברג'יט ברדו בלי איפור, ובלי סט, מין תמונות ספונטניות, וכמעט לא קיימות תמונות מהסוג הזה מהתקופה הזאת של ברג'יט ברדו. תמיד הם רואים אותה זוהרת עם תסרוקות, ואחרי שעברה מכון יופי וכך הלאה. כאן רואים אותה כמו שאפשר להגיד כאילו באמת. אני התאהבתי בפורטרט הזה, גם כמו שאתם רואים, עשיתי לו קצת שדרוג דיגיטלי, הפכתי אותו לתלת מימד, ורציתי לקבל ממנו את הזכויות על ה... הפצה של זה, אבל אי אפשר היה להתקשר אליו. אני לא מוכר את התמונה הזאת, אני רק מראה אותה. התמונה הזאת, זאת תמונה שמוכנה להדפסה. היא מורכבת למעשה משמונה תמונות, בתהליך שנקרא שזירה. Okay. לוקחים שמונה תמונות והופכים אותן לתמונה אחת. בגלל זה גם רואים אותה קצת מטושטשת. אבל כמובן אחרי ששמים להם את העדשה, אחרי שגומרים לייצר, אז זה נראה נקי לחלוטין, אחד. הנה כך יוצאת התמונה מהמדפסת. מה שרואים בתמונה זה כמובן את התמונה עצמה, שכמו שאמרתי, תמונה שזורה. יש פה כאילו סופרפוזיציה של מספר תמונות. Okay. ומה שיש מסביב זאת מסגרת טכנית שהיא נועדה לאפשר לי לכוון אותה. צריך פה כיוון מאוד מאוד מדויק. וזה עזרים לכיוון, מה שרואים פה מסביב. כמובן שבתמונה הסופית שאני מוסר, אז אני חותך את זה. מה שנשאר זה רק התמונה הפנימית. זה החומרים שמהם אני עושה את התמונה. יש פה שני רכיבים, בסך הכל. אחד זה התמונה שיצאה מהמדפסת. זאת התמונה שיצאה מהמדפסת. והשני זה למעשה יריית פלסטיק. במקרה הזה היא בעובי של בערך 1.5 מילימטר. שקוראים לה עדשה לנטיקולרית. זה לא יריעה פשוטה, זה יריעה שהיא למעשה מערך צפוף מאוד של עדשות. לא רואים את זה במצלמה כי עדשות ממש ממש דקות. במקרה הזה יש 60 עדשות לאינץ'. זאת הצפיפות של העדשות. והקסם קורה ברגע ששמים את העדשה על התמונה. זאת היא מה שנקרא מכונת למינציה, זאת מכונה מאוד נפוצה, קיימת בכל בית דפוס מקצועי, והמטרה שלה זה להדביק שכבות למעשה, או בדרך כלל שכבה אחת גמישה ואחת קשיחה, אבל לא בהכרח. היא בסך הכל עשויה משני טופים. הטוף הלמטה שנמצא למטה הוא עם מנוע, הוא מתגלגל, והטוף למעלה הוא מסתובב חופשי. החלק השני של הדבק, ומדביק. זאת התמונה גמורה. היא כמעט גמורה, צריך עכשיו לחתוך את השוליים, כמו שאמרתי. תמונות מתחלפות, זה אפקט אחר שאפשר להשיג בטכניקה של הדפסה לנטיקולרית. וזה פשוט תמונה שמראה תמונות שונות מכל זווית. תלוי בזווית של הצופה. כשהצופה חולף על פני התמונה, הוא רואה אותה מזוויות שונות, ובכל זווית נחשפת לפניו דמות אחרת. ואפשר לעשות את זה עם כל תמונה, עם כל סדרה של תמונות ובכל גודל. זה דבר מאוד מאוד פופולרי בקרב אומנים. עבור כמה אומנים כבר התפסתי תמונות שהם נתנו לי, וזה גם מוצג במוזיאונים. לאחר הביקור בגלריה התרשמתי שאיציק מנצל את יכולותיו הרבות כמדען באומנות המיוחדת הזו. על זה אני יכול לדבר שעות, על כל הטכניקות שיש פה. יש פה כל כך הרבה טכניקות, אתה פשוט לא תאמינו מה שיש פה. תרחם עליי, אני לא מדבר שעות. כן, ברור.